ערב טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. אנחנו בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת יתרו תשפ"ד, ואיתנו באולפן מיכאל אנקרמן וגם שרית אנקרמן. שלום לך, איזה זכות שאת עוזרת לנו כאן בשידור להפיץ תורה בעם ישראל, שכל הזכויות האלה יעמדו לך בעזרת השם להקים בית נאמן בישראל בעזרת השם. אבי ברמון איתכם באולפן, ואנחנו בתוכנית אקטואליה יהודית עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו הבר של העיר צפת. כן, בזמנים מיוחדים לעם ישראל, זמנים בהחלט מיוחדים. בוא נגיד ערב טוב למורנו ורבנו רב שמואל. שלום הרב, ערב טוב. שלום. מה שלום הרב? ברוך השם, ימים גדולים כמו שאמרת, ימים מאוד מאוד עוצמתיים, כוחות גבורה גדולים מתגלים בעם הזה, ממש מתגלים בעם הזה כוחות גבורה גדולים. רואים אחדות, רואים מסירות נפש, רואים אחווה שלא הייתה כמותה, רואים ממש התעוררות רוחנית מדהימה, רואים גם מנהיגות, מנהיגות ממש ראויה להערכה עצומה. אני ממש יום ליום יותר מתפעל בראש הממשלה שלנו. למה? אני רואה איזה מנהיגות, איזה אדם מנהיג, איזה לחצים הוא עובר, באיזה לחצים הוא עומד, והוא מוביל את עם ישראל לניצחון, לא נכנע לא ללחץ אמריקאי, לא ללחץ של מבפנים, ולא ללחץ של העולם. יש לחצים כלכליים, וממש בגבורה הוא מוליך את עם ישראל קדימה, יצא לקדימה. אני חושב שכל אדם צריך להתפלל כל יום שראש הממשלה ימשיך להצליח. יש לנו ראש ממשלה נדיר באיכותו, ממש נדיר באיכותו. אנחנו צריכים להודות להשם יום יום על ראש הממשלה הזה. אני ככה מרגיש. פשוט אדם משמו במעלה, מנהיג אמיתי. מנהיג אמיתי. אתה צריך ממש להודות להשם שנתן לנו עם ישראל את המנהיג הזה. איך הוא מצליח להוביל את עם ישראל כבר למעלה מי, כמעט עוד מעט 4 חודשים במלחמה לא קלה, עם כל כך הרבה התנדבויות וקורבנות ודברים לא פשוטים בכלל. אני ממש חושב שצריך יום יום עושים אותו בתפילה. יבואו אלו ויגידו שראש ממשלה נדיר, לא היה מכניס אותנו למצב הזה בכלל הרב. אני מניח שאפשר למצוא חסרונות, וכן, אז יש כאלה שזה, אני חושב שצריך לחפש את המעלות. אני חושב שכולנו יש גם חסרונות, ויש לו, אני חושב שהמעלות פה שמתגלות בחודשים, בארבעת החודשים האחרונים, הם כל כך מהירות שמחסות על הרבה חסרונות אחרים. אני חושב שצריך פשוט להתפלל עליו כל יום, שהשם ייתן לו כוח, ייתן לו חוכמה, ייתן לו בינה, ייתן לו את העשיית הדשמה לקבל את החלטות הנכונות, ושימשיך. אני חושב שזה אדם נדיר, נדיר, נדיר. אני לא יודע אם יש בעולם אנשים כל כך מוכשרים כמו. זה לא דבר פשוט. נתבונן רגע, בלי, נשתיק רגע את כל רעשי הרקע של האנשים מבחוץ, של ההפגנות, של המילים המכוערות. ונסתכל על המציאות בעיניים פקוחות. זה אדם שמצליח להוביל את עם ישראל באחדות אחרי שנה של מחלוקת. זה לא דבר פשוט. וממשלה לא פשוטה. קואליציה לא פשוטה, קבינט לא פשוט. ולהמשיך, וכבר 4 חודשים אחרי שכבר הספידו את המערכה הזאת 1,000 פעמים, אתה רואה שאדם מוביל בביטחה מיד רמה, עומד במילותיו, מצליח. אני בטוח שיש לו סייעתא דשמיא, אין לי שום ספק. זכות כל אבותינו, כל הצדיקים, כל התנאים והנביאים והמוראים עומדת לו בעבודתו הקדושה הזאת. אבל אין גם ספק שהדבר הזה שהוא נעשה, הוא נעשה עם הרבה כישרון והרבה מסירות נפש והרבה החלטה להעדיף
את מעלת עם ישראל, אז תראה לפני כל הרעשים. אני חושב שכולם מצטרפים לתפילות של הרב, שראש הממשלה שלנו יצליח, ויצליח בענק, כי האתגרים הם גדולים. הוא וכל הקבינט שאיתו. כן. ושלא יתחשב בכל הקולות שנשמעים מסביב, מימין ומשמאל, הם חסרי משמעות. לדורות הוא ייזכר כמנהיג שעשה דבר אדיר. עשו דבר אדיר. אני רק יאיר על נקודה אחת שהרב אמר, שהוא עומד בלחץ מול האמריקאים. אין ספק שלחץ של מעצמת העולם היא לא קלה. היא לא קלה, אבל צריך גם לזכור שברוך השם, הם האמריקאים עוזרים לנו ועוזרים לנו המון ברגעים אלו. אני חושב שהמילה המון היא מילה מקטינה. אני חושב שהמילה המון היא מילה מקטינה. לא רבה לי? כן, בהחלט. בהחלט, צריך להודות להם על זה. צריך מאוד מאוד להודות להם על זה. ממש להודות. זה לא יאמר, העזרה שנותנים לנו. זה אדירה. ושמעתי שמדובר באלפי טונות של חימוש. שמבחינתנו החימוש הזה זה חימוש מציל חיים. הוא לא רק זה, גם אין לך אופציה אחרת מאיפה הוא יביא אותו. מאיפה תביא אותו? מסין? כן, בדיוק, הם לא בדיוק החברים הטובים שלנו היום. נכון. ולכן אין לנו אלא להישען באמת על האמריקאים כרגע, כדי להבין את... להיכנס לעזה בלי תחמושת, זה לא אופציה, ולהילחם מול החיזבאללה בלי תחמושת, זה לא אופציה, וגם לא ביהודה ושומרון. אז מגיע תודה ענקית, באמת תודה ענקית, וצריך הכרת הטוב, למדנו את זה ממשה רבנו ועד הרבנים שלנו היום. אני רוצה להוסיף עוד איזה משפט, גם לתמרן בין הדרישות שלהם, שלפעמים לא לטובת עם ישראל, יותר לבייש האמריקאי שלהם, לתמרן בין שגם את זה צריך להבין. גם את זה צריך להבין, ודאי. את הפוליטיקאים שלנו פה אנחנו מבינים שכל אחד מדבר לבי שלו. כן. שם גם צריך להבין את זה. נכון, ולתמרן בין הצרכים האלה לבין הצרכים שלנו, לדעת מתי לעמוד בתקיפות ומתי ללכת לקראתם. זה לא דבר פשוט. שואלים אותי, מה אין לך ביקורת עליו? ברור שיש לי דברים שאני הייתי מחליט אחרת. אני הייתי אומר שעכשיו אסור ביקורת. אבל כמו שאמרת רבי, עכשיו צריך זכות. הוא צריך זכויות בשמיים. כתוב שאוף השמיים הוליך את הכל. כשאדם מדבר, הדיבורים שלו עולים למרום. ונשמעים למעלה. והם מצטרפים לזכויות של בן אדם, על החובות שלו. ואנחנו צריכים לדבר על הזכויות הגדולות מאוד שלו, זכויות העצומות שלו. שוחחתי פה עם אחד השדרנים ברדיו גלי ישראל. אז בעבר, לפני המלחמה הייתי נכנס, וכל פעם נותן לו משהו לגבי התוכנית שהוא שידר. והוא בא אליי, אומר לי, מה קרה, אבי, אתה כבר לא מקשיב לי? אמרתי, אני חייב להגיד לך את האמת, אני מאז פרוץ המלחמה, באוטו, משתדל לשמוע רק שיעורי תורה. רק שיעורי תורה. או מוזיקה יהודית טובה, או תורה, כי אני לא, פשוט לא מסוגל לשמוע ביקורת, לא מהצד הזה, אני צריך לשמוע רק מנגינה של אחדות בעם ישראל. הוא מסתכל אליי, אומר לי, אתה הכי צודק בעולם. צריך לשמוע אחדות הרב. זה לא הזמן בביקורת, לא על פוליטיקאים, לא על... אני לא עיתונאי, אבל מכיוון שאני קצת חי פה בעולם הרדיו, אני אומר לחבריי בעיתונות, דבר רק טוב על עם ישראל, זה לא הזמן למחלוקת, ולא להתרגל לזה שכבר כמעט 4 חודשים אנחנו נמצאים בלחימה, ולכן אפשר להתחיל לשחרר אמירות לא נעימות ולא נכונות. לא, זה לא הזמן. גם יש איזשהו פוליטיקאי שעושה את זה, וגם יש איזשהו עיתונאי שעושה את זה, זה לא הזמן. זה הזמן חיבוקים ואחווה ואחדות. לחזותים, אתה מדבר כאילו אתה באת עכשיו מהחזית. אני באתי מהחזית? אני בא מהחזית של עם ישראל.
יכול להיות שאני לא נמצא... שבוע שעבר גם הייתי בחזית של עזה, אבל לא כחייל, אלא כתומך לחימה. אבל הרב... כחייל, אחי, כחייל בשליחות עם ישראל, לחבר את היהודים שבחוץ לארץ אל החזית האמיתית. בדיוק. שליחות לא פחות חשובה מסדרת מטכ"ל. אבל אנחנו כל שבוע מביאים לפה משלחות, הרב פגש משלחת אחת בצפת שבוע שעבר, שבאו והכינו שם תפילין עם... אחת מיני רבות מביאים, ברוך השם. אין שבוע שאין לנו פה לפחות משלחת אחת מארצות הברית, אוטובוסים, כולם באים כדי לחבק ולחזק. כן, זה פשוט מדהים, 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 איך הם באים, ואתה יודע, זה פשוט, אבי, ההוראה היא, אבי, תכינו תוכנית עם הכי הרבה חיבוקים שאפשר לעם ישראל, לנשות החיילים, ולמשפחות של החיילים, ולחיילים עצמם, ולמפונים, ולכולם, כולם. זה פשוט מדהים, פשוט, פשוט מדהים. כן. מי שלא זוכה לראות את המשלחות האלה, כן, תגיעו, תראו אותם. הם כולם עוברים בבסיסים מסוימים ועל הגבולות, מגיעים לסדרות, מגיעים לדרום, גם לצפון. ברוך השם, באים, מבקרים, מחבקים. ברוך השם. כבוד הרב, אני חייב להגיד שאני מסתכל על היום שלי, אולי הרב הוא יוצא דופן, אבל שאני מסתכל על היום של כמעט כל האזרחים במדינת ישראל, היום שלנו בנוי מדברים שהם דברים אישיים ודברים כלליים. יש לנו את ה... טוב, צריך ללכת לבנק, וצריך ללכת למרפאה, וצריך ללכת לפגישה הזאת ולפגישה ההיא. ובתוך היום שלנו, אני חושב שאני יכול לדבר בשם כל עם ישראל, כולנו מנסים להכניס גם דברים שהם עוזרים לשכנה שבאה לה במילואים, ואנחנו עוזרים לחייל שחזר הביתה, ואנחנו יורדים לגבול ועוזרים ועושים להם מנגל, ואנחנו מטפלים במפונים, כל אחד מנסה לעשות את הדבר, את העזרה הקטנה שלו. והאמת היא שאתה מסתכל על הלוז ואתה צובע אותו בשני צבעים, פרטי וכללי, אז אתה רואה שכל אחד יש לו את היום שלו שהוא מורבב, גם מהצבע הזה וגם מהצבע הוא. אבל מה שמדהים הוא שאתה יורד לגבול עזה, ואתה משוחח שם מחיילים, אלה שנכנסים ויוצאים מעזה, אתה רואה שכל היום שלהם צבוע רק בכללי. אין שם דאגה עצמית. יש שם אישה שנמצאת בבית שדואגת, או בעל שנמצאים בבית שדואגים למשפחה בצורה מדהימה ומרשימה, ויש חייל שנמצא בשטח שלא מעניין אותו כלום. כל מה שמעניין אותו זה רק עם ישראל עכשיו. אנשים שהם בעלי עסקים, שהם עצמאים, שהם יודעים שהעסק שלהם קורס. קורס. הם מקווים שבעזרת השם אחרי שהם יחזרו, כולם יתחילו שוב פעם לבוא לחנות, להשתמש בהם בתור, לא יודע, מתקין מזגנים או שרברב או לא יודע מה. אבל תנסה לחשוב, אדם שהוא ספר, והוא יורד עכשיו למילואים 120 יום. אנשים הרי לא יכולים לחכות בלי להסתפר 120 יום, נכון? אז מה עושים? מוצאים ספר אחר. אולי הוא... אבל... אנחנו כולנו צריכים לזכור ביום אחרי שחוזרים, כולם תומכים באלה שיצאו למילואים בצורה הכי מדהימה שיש. ממש מצווה עלינו הדבר הזה, הרב. לחלוטין. בכל אופן, אני רוצה להעיר דבר אחד על בשבוע שעבר הייתי, זה 6 שעות בדרום, סיירת גבעתי. הרב, הרגשתי שיצאתי משם כאילו הייתי במקווה. כאילו פשוט טבלתי במקווה של כלל ישראל. זה היה הרגשה מדהימה, שבו אתה יוצא ואתה אומר, שמע, יש פה פשוט אנשים שהם, אין, פשוט כלל ישראל, אין קדוש יותר מזה. זה מה שנאמר, מקווה ישראל, השם. כן. בטח שתבול בתוך עם ישראל. אמר רבי עקיבא. כן, מקווה ישראל, והעם ישראל זה מקווה. ברוך השם, זה כך טובלים בתוך עם ישראל, בתוך המקווה של עם ישראל. אבל הרב, בוא
בוא ננסה לחשוב, מכיוון שיש לנו כל כך הרבה חיילים מילואים ניקים שעכשיו מסיימים את המילואים שלהם, חוזרים בביתה, והעסק הוא אתגר, והפרנסה הוא אתגר, והאישה הוא, זה לא אישה מה טוב, אם אני אגיד שהאישה היא אתגר. לא, הקשר עם האישה. הקשר עם האישה, הקשר עם הילדים, הקשר עם הסובבים, הקשר עם הקהילה, הכל. הכל. אתה חוזר אחרי 120 יום, אני, שאני טס לשבוע וחצי, אני חוזר הביתה, אני רואה את מה. בואי נאבי, היית חסר פה שבוע וחצי. אשתך, ברוך השם, מדהימה. אשתי מובילה את הבית בצורה מדהימה שאני בחול. אבל בסוף אתה חוזר הביתה ואתה רואה את שמה. היה חסר פה אבא במשך שבוע וחצי. אז אני רק מדמיין לעצמי מה זה אומר מעל 100 יום. מה זה אומר? הרב, בוא נגיד שלום וערב טוב לסרן במילואים, הרב חיה בן חמו, קמבט מבצעים באוגדה 98, והוא גם רב בית הרמב"ם במודיעין. ערב טוב. ערב טוב מבורך למורנו ורבנו הרב שמואל, ולך, ועבודת קודש שלך באמת מהירה את העולם. שלום וברכה. שלום עליכם, ערב טוב. אנחנו... אפשר לפתוח הרב בלהודות לו על סרטונים מקסימים שיצאו מחאן יונס ועזה? זה הסרטונים האלה, דרך אגב, זו הקרבה יותר גדולה מללכת לחאן יונס. להצטלם ולפרסם את עצמך זה מאוד קשה, וזה מסירות נפש, כי אתה מבין שהמלחמה היא על התודעה של עם ישראל. אז זה גם סוג של מלחמה, הדבר הזה. אז כל הכבוד. בבקשה רב. אני שואל את רבחי, הרבחי יש לו קהילה ויש לו משפחה, וכשאתה רואה את הסרטונים, לא רק את הסרטונים, אתה רואה את השראת השכינה שיש במחנה הצבא, ואתה נמצא כמו ליד ארון, כמו ליד ארון הברית, כך כתוב, לא? כי השם הרחם יתן לך לקראת מחניך. והשאלה היא, כשאתה חוזר עכשיו הביתה, אחרי יותר מ-100 ימים, איך אתה מתווך את כל איך אתה יכול לחזור הביתה לשטוף כלים וכו' ליום יום, איך חוזרים אחרי ריחוק של מהאישה, של כל כך הרבה זמן, שאתה לא יודע איזה חוויות היא עברה ואיזה חוויות אתה עברת, מילדים, אתה רב קהילה, אז עם הקהילה, איך חוזרים? אני שואל את זה כי יש לנו הרבה מאזינים, חלק גברים, חלק נשים, חלק מאלה שיהיו בבית עברו תקופה מאוד לא פשוטה. לא פשוטה, אני לא צריך לספר לך. תקופה אנשים עברו, חיכו, ראו, כל טלפון, כל שיקה בדלת. לא דבר פשוט בכלל. ואיך... איך אדם חוזר הביתה? לאן? פתאום הוא שומע את המחלקות, הוא שומע פתאום רדיו על פירוד, חשב שכבר אחרי 100 ימים הכל נגמר. לא, לא, הוא שומע אותנו עכשיו והוא לא מדליק רדיו, אהב. רק גלי ישראל. באמת, באמת לא פשוט. אני אתחיל רק בתיאור של הלילה הראשון שחזרתי הביתה, שאני מתעורר בארבע בבוקר מזה שהבן שלי מקיא עליי. ותוך כדי... ברוכים הבאים, אבא. זהו, תוך כדי הטירוף של להחליף את הסמיכות, לא מתחילים להקלח אותו ולהחליף לו הכל, אני מסתכל על אשתי ואני אומר לה, לא, זה לא קרה לי במילואים. אף אחד לא הפריע לי לישון שם. זה טבילת אש, בהחלט. זה באמת לא פשוט, באמת מאוד לא פשוט. לא, בכל הרמות שהרב ואתה הזכרתם, וגם ברמה הפשוטה של להסתובב ברחוב, אתה עובר ממסע שאתה בסכנת חיים מיידית, כאילו כל שנייה מכל כיוון אפשרי, ממש ברמה של 360 מעלות מסביב ומלמעלה ומלמטה, ואתה עובר את זה, אתה לא עכשיו שבועיים או חודשיים בבסיסים ככה בדרך לצד השני של כדור הארץ, אתה עובר את זה ברמה של שעה. זאת אומרת, שעה אחת אתה בחאן יונס, שעה אחר כך אתה ברחוב, זה באופקים, בנתיבות או במודיעין,
ואתה מסתובב ברחוב, הסכנה הכי גדולה זה דוח מהשוטר אולי, וזה משבש את המוח. וכשאתה נכנס הביתה גם, הבית לא קפה בארבעה החודשים האלה שלא הייתה. האישה התרגלה לעשות דברים אחרת, היא התמודדה עם פנצ'ר, עם קניות, עם להקפיץ את הילדים לבד, עם סדר יום בבית, עם נהלים בבית עם הילדים שהגיעו לסיכומים איתה כאלה ואחרים. הילדים במקום אחר לגמרי מבחינת תובנות, החלטות ועשייה של דברים. אתה צריך מאוד מאוד להיזהר לא להיכנס לזה ככה כמו איזה פיל בחנות חרסינה. הרבה רגישות, הרבה הקשבה, לעצור, לשים את היד על הדופק, להסתכל מסביב, לא לחזור לאותה נקודה שיצאת, כי באמת הדברים מאוד מאוד השתנו. וזה מצדך. מצד בת הזוג גם הייתה רגילה לזה נקודה מסוימת, לזה שגרת חירום שהיא נתנה לתוך זה את כל הכוחות שלה, והייתה על מוד של ממש של הישרדות במשך חודשים. ועכשיו שאתה מגיע פתאום הכל מתפרק. מה קורה כאן? רגע, אתה תיקח עכשיו את הילדים, אתה תעשה את הקניות, מה קורה עם זה? רגע, אבל הלוז שלי שבניתי ככה כדי לשרוד את הדבר הזה, פתאום הכל מתנפץ, ואתה צריך לבנות את הכל מחדש, את הסדריות, את היום, את הזוגיות. כל הדברים האלה ממש נבנים מחדש. וזה לא שאתה מגיע במצב של חתונה ובוא נבנה עכשיו בית. אתה עצמך הגעת כול חסרות. היא הגיעה מארבעה חודשים של חירום. ועכשיו, כששניכם במקום של לקוחות נפש ברצפה וממוטטים לחלוטין, עכשיו תבוא ותבנה את הכל ביחד. זה אתגר אדיר, ממש. אתמול מצאתי את עצמי פשוט מסתובב ברחוב, לא מסוגל ללכת לא לסיכומים, תחקירים ודברים שצריך לעשות עכשיו, ולא לעבודה להגיד שלום, וגם לא להיכנס הביתה. פשוט ישבתי ברחוב וניסיתי לעכל מה קורה כאן, מי נגד מי. באמת לא פשוט. עכשיו, את הבעיה אנחנו מכירים, באמת מאות אלפים ככה עוברים את זה אחרי בשלבים בחודשים האלה. אני חושב שהפתרון הכי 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 טוב זה לדבר, לשתף, לספר. אני חושב שחזל, כשאומר מלך אומר, דאגה בלבי שיצפנה, וחזל אומרים אחד הפירושים, זה יסיפנה לאחר, לדבר. אין בן אדם יותר טוב מאשר בת הזוג שלך בשביל לעשות את זה. וצריך גם מציבה, המון סבלנות והקשבה, ולפנות את הזמן הזה ולהגיע למקום. של לתת לך לפרוק, וגם היא צדחה. מה עכשיו, תספר לה מה עברת? היא לא תבין. המילים לא באמת. אתה סוג של קלו מבחינת המילים והשיתוף והכל. וזה גם חולשה לגבר להגיד, וואי, אני בבעיה, אני צריך שתקשיבי, אני צריך שתביני מה עובר. לגבר מאוד קשה לעשות את זה, אבל זה התרופה העיקרית. ממש למצוא את הזמן לפנות בכוח, לבעוט עתיד הרבה הרבה לבנים ביום שלך ושלך ושלה. סתם גם מצד הבוס, הוא חרק שיניים, שלושה ארבעה חודשים הוא חרק שיניים, חיכה שתחזור, עכשיו שתחזור אגיד לך, טוב, קח עוד חודש לדבר, לשתף, להירגע, להתרגל, הוא מסכן, הוא קורס. אז צריך אבל ממש בכוח להזיז את עתיד הדברים ביום שלך ושלה, ולשבת ולדבר ולשתף ולספר ולהבין, לשמוע אותה מה עבר עליה כל הזמן הזה, שהיא תשמע מה עבר עליך, ושזו התרופה הכי טובה. ולפיה, מה שאתה אומר זה על הנקודה שצריך לשים אותה על השולחן. אני חושב תוך כדי שאתה מדבר, איך בנדן יכול להקשיב כשהוא כל כך טעון? אתה צריך להקשיב לה כשאתה כל כך טעון, והיא צריכה להקשיב לך כשהיא כל כך טעונה. זה צריך להיות איזשהו מקום בנפש שרוצה, שפנוי להקשיב. כשאדם ככה כל כך כולו טעון, אז קשה להקשיב. צריך איזשהו מקום פנימי לבוא ותאמר, אני קשוב. אני קשוב למה שעבר עלייך, אני קשוב לדברים שהם לא פשוטים. זה לא פשוט. מאוד, מאוד.
יש... ננסה לחשוב, אתה... בדרך כלל בכל בית יש חלוקה של כל אחד והתפקידים שלו בבית, ופתאום הבעל נעלם, הולך לעבודת קודש, הולך למסור את הנפש למען עם ישראל, אבל בסוף פתאום האישה צריכה לקחת על עצמה את כל התפקידים שהבעל בדרך כלל לוקח על עצמו, וחוזרים הבית אחרי 100 יום, ויכול להיות שהציפיות הם, רגע, אני לקחת את התפקידים שלך במשך 100 ימים, אולי אתה תיקח חלק משלי במשך 100 ימים. מה? הבאים. או שהבעל חוזר הביתה, אומר, אוקיי, אני עושה לעצמי רשימה, מה עם התפקידים שאני תמיד עשיתי בבית, ואני עושה אותם, ופתאום יש ציפייה שרגע, מה זאת אומרת אתה עושה את מה שעשית לפני? אני עשיתי את כל שלך. וזה נקודה אחת מיני אלפי נקודות שנמצאים בבניית בית ובעל ואישה. וגם העבודה לוחץ, תחזור כבר, אחרת אנחנו, אתה יודע, לא יכולים להחזיק אותך כבר. וגם העסק מושך, וגם הילדים פתאום צריכים את כל היחס, כי 4 חודשים לא היה להם אבא או אמא שנתנו להם את כל הזמן שהם צריכים. ופתאום אתה לא צריך 24 שעות ביממה, אתה צריך 48 שעות ביממה. כי אתה צריך להשלים 100 ימים. לפעמים להשלים 100 ימים לוקח 200 ימים. ממש. מפילה שאני ככה מהיר, אבל באמת מתוך המלחמה הזאת, אני ממש בשדה הקרב כרגע של המלחמה הזאת שאנחנו מדברים עליה, ואני שם לב שהלבנים הם אותם לבנים שאנחנו צריכים לעבוד עליהם בזוגיות כל החיים. זאת אומרת, זה נכון שיש פה חזית לא פשוטה של 100 יום, אבל בסופו של דבר ההקשבה, הסבלנות, התמיכה, לשים את הבן זוג לפני שאתה שמת, זה דברים שאני אישית עובד עליהם 18 שנים כבר מאז החתונה, בלי קשר למלחמה הזאת. בסופו של דבר העבודה הזוגית הזאת של כל החיים היא זאת שנותנת לך את הכוח עכשיו לטפל בדברים האלה. זה פשוט יותר חזק, אבל זה אותה עבודה, זה משהו ש... אמורים לעבוד על זה בזוגיות במשך כל החיים, רק בקטן יותר. אז אתה מגיע למקום הזה, למלחמה הזאת, עם הרבה יותר כלים. נו, רב שמואל. אנחנו מדברים עכשיו על הצד, מה שצריך לתקן, לרפא אחרי את הכאב. אבל אני חושב שיש גם משהו אחר. אני אמרתי אתמול לבחורים בישיבה שחזרו מהצבא, אתם לא יכולים לחזור לבית המדרש כמו שחזרתם, כמו שהייתם. באותו דף גמרא. ממש לא. אמרתי להם שכתוב את פרשת שבוע, בפרשת יתרו, שיתרו אומר למשה, אם אתה רוצה גאולה, תביא אנשי חיל, יראה אלוקים, שאמת שם לבטא. והפורמה אומר, שכתוב שמשה מוצא רק אנשי חיל, לא מוצא... שילוב של אנשי חיל ויראי אלוקים. היסטורית זה מגיע רק אחרי 400 שנה. רות, אותה אותיות כמו יתרו, רות היא אשת חיל יראת אלוקים. 400 שנה לא נמצא השילוב המדהים הזה. וזה השילוב שמביא את דוד המלך, גם שלה ושל בועז, שהם שניהם אנשי חיל ויראי אלוקים, מביאים את דוד שהוא גם איש חיל וגם יראי אלוקים. אמרתי להם, תקשיבו חבר'ה, אתם עכשיו הייתם אנשי חיל, ואתם בטבעכם יראי אלוקים מהישיבה, זאת העבודה שלכם. עכשיו אתם צריכים לייצר את השילוב. זה שילוב שמביא גאולה. יש לכם הזדמנות פלאית עכשיו. נקודת המפגש הזאת, שאתה חוזר מהצבא, מצית את כל הכוחות שלך, כל הכוחות בקור, כמו שאמרת, תחת 360 מעלות, לראות את החברים שלך. וזה בתפקיד שלך הרווחי, שאתה קמבה, שזה כל האירועים של היחידה על הראש שלך. זה עול עצום, עול עצום. עם כל הכוחות האלה, כל הכוחות האלה שהיית את המצבה, כל האחריות, כל הגודל, כל העוצמות האלה, את כולם להביא עכשיו לבית המדרש.
אמרתי להם, ברגע שתצליחו לחבר את, את העוצמות האלה אחת לשנייה, אתם מביאים גלולה. זה לא רק השאלה איך אתה מתמודד מול האישה וכו', שזה מאוד חשוב, זה אין ספק. אלא, בעיקר, לחבר. תודה רבה הרב. לא, מה אחת? אני בטח שאנשים שומעים אומרים, טוב, איך עושים את זה עכשיו? דרשה יפה, פסוקים יפים וזה, יש לי דרשה לשבת. עובר לעשייתן. כן. התורה היא משיבת נפש. במובן הכי פשוט, בשמחת תורה האחרונה, לי אישית התחדד שעץ חיים מחזיקים בה זה חיים גשמיים פשוטים, ושימו אולי הותחי נפשכם, זה חיים, זה שומע לתורה, אם תלמד תורה, אם זה מוסר של תורה אתה חי, אם לא חז וחלילה הצד השני הוא מוות במובן הכי גשמי, לא בגן עדן עוד הרבה זמן, פשוט חיים ומוות במובן הכי גשמי. התורה היא משיבת נפש במובן של היא נותנת לך חיים, זה משהו שמרגישים אותו, ממש מרגישים אותו. ואם מחברים את זה ל שיחה עם האישה, אז חוץ מהשיחה הרגילה והשיתוף, ללמוד תורה עם האישה עכשיו זה שני הדברים ביחד, זה עוצמה כפולה מכופלת. זה גם טיפ שהוא מאוד חשוב. את הטיפ הזה שמעתי מהרב, הרב אבא עליו השלום, אומר הרבה פעמים לזוגות, תלמדו חברותה. הוא היה אומר פחות פעמיים בשבוע תלמדו חברותה, תלמד מה שאתם אוהבים יחד, אורח חיים, סתמת, נפש החיים, מה שאתם, מה שמרומם את שניכם. אבל תלמדו יחד, דרכי אבות, זה מה שאתה אומר לבחיה. פשוט תשבת ללמוד. הלימוד בחברותה, אנשים לא מבינים כמה הקשרה הוא יוצר. כשאתה לומד בבית מה של חברותה, מטבעך, אתה קשוב, אתה לא באמת עם אגו, אתה רוצה לשמוע, רגע, אולי אולי מה שחבר שלך אמר זה חידוש שיש פה, ובדרך כלל אומרים מהביחד יוצאים הרבה יותר דברים מאשר מכל אחד לבד. במיוחד אפשר לומר, אני חושב שזה, אם מתבוננים, הרי זה הבעיה הגדולה שהייתה לנו פה בשמחת תורה. אנשים חיים בקונצפציה, ואני הרבה זמן שאלתי את עצמי, איך מתגברים על קונצפציה שלא תתלבש עליך? שתשגיע באיזשהו דמיון, וזה סיפור שחשבת שזה נכון, ופתאום דרך שהעובדות הן אחרות. ואמרתי בליבי, זה מה שחמנו אמרו, חברותה. חברותה זה הרי האפשרות לשמוע ממישהו דבר הפוך. אבל גם חברותה חייבת הקשבה פנימית, אמיתית, שאדם אומר, אני מוכן להקשיב לשמוע. זה חברותה, נכון? ואם היה חברותה באנשים עם אחרים להקשיב ולשמוע, לא היינו מגיעים למה שקרה. אז אני חושב שמשימת על, אני אומר גם לי, גם לך, גם לך, להקשיב, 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 לא מתוך נימוס, לחכות לרגע שבו אני אגיד את מה שאני צריך לומר, אלא להקשיב באמת. להקשיב לנשמה. אם נלמד להקשיב אחד לשני מתוך ענווה, לא מתוך שכיחות, זה היה פותר את כל הבעיות. אולי זה מה שהקדוש ברוך הוא ככה גרם לנו גם במלחמה הזאת, להיות חברותה עם כל הציבורים של עם ישראל ביחד במילואים, ולעבור הקשבה מאוד מאוד איכותית. שאצלך ביחידה לא כולם היה את כל הסוגים של עם ישראל חד משמעית. וכן, זה גורם להקשבה ומשני הצדדים פתאום מתחילים להכיר אחד את השני, למרות שכמובן תמיד היה את המילואים והכל, אבל עכשיו זה היה הרבה יותר עמוק, במיוחד על הרקע של הבלגן שהיה לפני המלחמה מבחינת ההקשבה, מבחינת ההכלה של האחר,
הכל היה נראה אחרת עכשיו. תלך את המשך הזה לאזרחות, אצלך בקהילה. אז אחד מהרבני קהילות שדיברתי איתו, הוא השתחרר לפניי ואמר לי, אני במשבר עצום פה באזרחות, איך עוברים למקום הזה? אמרתי לו שאני חושב שהמלחמה האמיתית היא שם באזרחות, על התודעה של עם ישראל, ולבנות את התודעה הזאת מתוך אחדות, זאת מלחמה הרבה יותר קשה מאשר אני עונה. אז אמרתי לו, זה לא שאתה עוזב את המלחמה אבל לך אזרחות ופתאום כל נרגע, אתה עובר למלחמה אחרת על אזרחי, והיא הרבה הרבה יותר חשובה, והיא תחסוך לנו הרבה מלחמות בעתיד. ומלחמה אבל עם כלים של דיבור, של שפה, של הקשבה, זה עבודה עכשיו, באזרחות. אני חייב לספר, לא נעים לספר, אבל אני אספר לכם שלמדתי בישיבה לפני הרבה מאוד שנים, אז נתקלתי בדברים של חובת הלבבות שאומר שכשעל אחד שיצא מהמלחמה ופגש אותו איזה זקן חכם, הוא רואה אותו חוזר, עטור ניצחון, כולם מוחאים לו כפיים, שם הביתה אחרי ימי לחימה, אז הוא אמר לו, ניצחת במלחמה הקטנה, ברוך הבא למלחמה הגדולה. שיהיה. מה אתה מדבר? כאילו, אתה לא מבין, איפה היינו? איך יראו לנו נונטטים? אתה לא מבין איזה מלחמה? אתה קורא לזה מלחמה קטנה? אבל לא, מלחמה חשובה מאוד, אין ספק. אבל המלחמה האמיתית היא המלחמה האחרת. המלחמה האמיתית היא המלחמה עכשיו. המלחמה שאחרי המלחמה, זה באמת המלחמה הגדולה. אני לוחש שנים לא הבנתי את זה, והיום אני מבין שזה הדבר הכי אמיתי, הכי אמיתי. איך עכשיו אתה לוקח את כל תורות המלחמה, גם בחברה, גם בבית. אשתך צברה כוחות על במשך הימים האלה. הכוחות על האלה צריכים להמשיך. אתה צברת כוחות על, קיבלת מתנות גדולות. יש רמב״ם שאומר שכשאדם חוזר למלחמה, אז יהיה לו בית נכון. נכון כך כתוב שמה? יהיה לו בית נכון, וזוכה לו ולבניו עד סוף כל הדורות. עד עולם. זאת אומרת, מה זה בית נכון? בית זה הוא ואשתו, נכון? בית נכון זה... זה רובי אשתו, רובי אשתו, הם עכשיו שיש להם זכות אחרת, הם לא באותה מדרגה רוחנית, שניהם לא באותה מדרגה רוחנית. זה א' ב', הילדים שלו גם לא באותה מדרגה רוחנית. זה דורות לא אותה מדרגה רוחנית. כאילו עם ישראל עלה מדרגה רוחנית עכשיו, זה דורות. כן. אני משאיר את זה שכל אחד מבני הזוג עלה בקומות אולי מגבילות, אבל אחרות. כל אחד עלה בסולם שלו. הסולם שהאישה עלתה בבית, הילדים עלו בבית, הוא סולם שונה מאוד מאשר הסולם שהבעל עבר במילואים. אבל החזרה הביתה היא השילוב של שני הסולמות האלה, ועליית מדרגה, כי אחד ועוד אחד הוא לא שווה שניים, הוא שווה שלוש. באמת, מדהים שהקדוש ברוך הוא מדבר עם אברהם אבינו אחרי המלחמה של ויחלק עליהם לילה. אחרי שהכל נגמר, הקדוש ברוך הוא בא לאברהם במחזה ואומר לו, אל תראה אברהם. זאת אומרת, אחרי המלחמה הוא בא ואומר לו, אל תפחד. ובאמת אחרי המלחמה יש ממה לפחד, וצריך סייעתא דשמיא גם לתקופה הזאת באמת. אבל הקדוש ברוך הוא כבר נתן לנו, אמר לנו אל תירא, הייתי איתך במלחמה, אני איתך, אני לא השתניתי, אני לא הלכתי הביתה, אני לא יצאתי באזרחות. הקדוש ברוך הוא עדיין איתנו גם אחרי המלחמה, גם במלחמות האזרחיות הלא פשוטות של החיים, מה שמחזיק אותנו. תספר לנו מבחינת הזמן בתוך עזה,
איך אתה מתמודד? כלומר, להיות בבית ולדעת שיש אתגרים ושהאישה פתאום לוקחת 200% תפקיד בבית, פלוס שומרת על העבודה שלה בהרבה מקרים, זה דבר אחד. אבל איך אתה, כבן אדם שיודע מה יש לעשות בבית, את האתגרים שיש בבית, איך זה להילחם מהיום, כשאתה יודע שכל הדברים האלה נמצאים בבית, ואתה כרגע משימה לאומית? אני חושב שכאילו אני נשוי למרוקאית והיא תרביץ לי כפשוטו אם אני אתחיל להעלל אותה כאן עם המערוק, אז אני ממש אגיד מעט שבחה, אבל הייתי רגוע מאוד בזכותה, הייתי רגוע מאוד, ידעתי שהכל בסדר בבית. וחוץ מהרמב״ם שאומר לך תעזוב הכל, גם שינה טבעית התחלתי לעזוב הכל ולהירגע ולדעת שהכל בסדר. היא לוחמת אמיתית, וזה מאוד מרגיע ומאוד נותן לך לפנות את הראש ולדעת שהכל בסדר. אתה יכול להתעסק עכשיו במשימות של החטיבה וכל הפרויקטים שיתנו לך, כי המשימה של המשפחה היא בידיים טובות. אני באמת עוצר פה. אבל גם על אחת כזאת אבא אומר שאדם צריך לשכוח מאשתו ובניו, כך כתוב, לא? זה נשמע לפעמים קשה, הביטוי הזה. וזה הביטוי. שישכח את אשתו ובניו, ולא זה ישכח, אני הולך בשבילהם, אבל לא ישכח אשתו ובניו. כל מה שאני הולך להילחם זה בשביל להגן על המשפחה, להגן על עם ישראל. נכון, אבל כדי שתוכל להגן עליהם באמת, אתה צריך איזשהו רגע של לשכוח. להיות ממוקד במלחמה. בצהל מלמדים אותך לחתור למגע. עכשיו לחתור למגע זה בעצם לחשוף את עצמך לסכנת חיים. אני קם מאחורי המחסה, אני צריך לחתור למגע עם האויב. זה נראה שזה ההפך מלשמור על עצמך, אבל האמת זה הכי ישמור עליך. אם אתה חותר למגע, זה גם מה שייתן לך הרבה יותר סיכויים לנצח בקרב הזה. זה אותו דבר עם מה שהרב אמר עם המשפחה. החשיבה על המשפחה היא תזיק לך, ואז אתה לא תחזור אליהם חזר חלילה. דווקא לשכוח מהם זה מה שייתן לך את הריכוז בקרב, ולדאוג להם באמת, זה הדאגה האמיתית למשפחה ולעם. וגם מהצד של הרמב״ם וגם מהצד של באמת יכול לשכוח מהמשפחה, כי יש לך את החצי השני שלך שדרג לזה, הוא אומר לך הכל בסדר, אני כאן. אם לא היה את השדר הזה מהעורף, לא היית יכול להיות שם 100%. היה מאוד קשה לעשות הרמב״ם הזה. מאוד לא פשוט. אני חושב שזה... צריך הצדעה אדירה. צריך הצדעה אדירה. תראה, בצבא אתה מקבל דרגות, אתה מקבל הצטיינות, אתה מקבל הערכה רק מזה שרואים אותך על מדים ברחוב, הם משלמים עליך בפלאפל. ואשתך שנשארת בבית לא עוברת את כל הערכה הזאת. אני לא יודע איך, אני באמת מה שפעם מחננת שואל את עצמי איך לתת לה את הערכה האדירה הזאת. אין לי תשובה עדיין. לרב יש המלצה? אני חושב לחזור למה שאמרת בהתחלה, פשוט לא לדבר, לומר לה את האמת. אני חושב שכל המלחמה הזאת היא מלחמה על כבודם של נשים. היא התחילה במלחמה על כבוד הנשים. העולם הזדעזע מחילול כבודם של נשים, והתיקון של המלחמה זה כבודם של נשים. וכל המלחמה התחילה מזה שנתקלנו בתרבות שהופכת את האישה לכלום, שמתעלמת מצלם אלוקים שבאישה, שמשפילה אותה עד אפר. כולנו הזדעזענו. מה זה התרבות הזאת? מאיפה היא מגיעה? מאיפה מגיעה התועבה הזאת? וכן לא יעשה. וכן לא יעשה, זה לא... אנחנו נזכרים בסדום ועמורה ובשכן בן חמור ובמלך מלך פלישתים ובפרעה מלך מצרים. מה זה הדבר הזה כבר? כבר עברה מבינו אותי כאן את הקלקול הזה. ואתה רואה קלקול כזה מקדמאי
כשחוזר, העולם לא יכול לסבול את זה. העולם משתגע. העולם משתגע. והתיקון הוא לבוא ולומר, חביבי, אשתך זה צלם אלוקים, מהמקום הכי עליון. מהמקום הכי עליון, וזה התיקון, התיקון לקלקול. לדעת למקום שלה, איפה היא? אשתך יתרת בעלה. מדהים, אני מרגיש שצריך לקחת גם רגע לתת חיזוק לכל אלה שתומכים בנשים ובמשפחות. א', המשפחה המורחבת שדואגת להזמין לשבת ודואגת לטפל בילדים, לעזור פה ולאסוף את הילדים וכל הדברים הטכניים, ולבוא לעזור לסדר את הבית ולבוא למיליון דברים שבאמת המשפחה העוטפת נותנת, ובית גם הקהילה שדואגת לדברים הקטנים האלה, לפעילויות לילדים. דברתי שבוע עם הקהילה בלוד, ששם זה לא שכונה שקל לחיות בה, בטח שכל כך הרבה מהבעלים נמצאים במילואים. דיברתי שם אחת בשם הדס ליקשטיין, ליקסינבורג. ואתה אומר לעצמך, תקשיב, אתה שומע את רמת הפעילות שהם עושים שם בלוד בשביל הילדים של החיילים, בשביל המשפחות, בשביל האימהות, אתה אומר, תקשיב, יש פה מעטפת שברוך השם נמצאת פה. יש כאלה שאומרים שהיא הייתה יותר בהתחלה וקצת פחות עכשיו, אולי מתגברת עכשיו קצת יותר. אני יכול להגיד שכשהמשלחות באות מארצות הברית, אני אומר לחבר'ה, לבוא ולעשות מנגה לחיילים זה דבר נפלא, ויכול להיות שזה מצטלם מאוד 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 טוב, אבל לבוא ולעזור לנשים ולילדים ולעשות להם פעילות ולעשות להם כיף ולחבק אותם ולאהוב אותם, זה אולי אפילו יותר חשוב. אני חושב שכשהחייל מקבל מנגל זה מצוין, והוא יודע שאוהבים אותו, שהולכים אליו הביתה והוא שומע מאשתו שוואו, הגיעו, לא משנה אם זה חבר'ה של בני עקיבא, חבר'ה של אריאל או נשים מארצות הברית שבאו ונתנו חוויה למשפחה, זה מחמם את הלב, באמת מחמם את הלב. ושבעל פתאום חוזר מהמילואים, זה לדעת גם שברוך השם יש הרבה מאוד אנשים ששואבים את הילדים שלו, אוהבים את אשתו והיו שם בשבילה. זה לא מוריד כי הוא זה מהערכה העצומה שיש לאלה שהחזיקו את הבתים, אבל ברוך השם זה נקודה של אור בתוך עם ישראל שאני חושב שהיא אחת מהיפות ביותר שיש. הרגשת את זה, רבחיה? ממש ניסיתי לא לקטוע אותך כדי להגיד, ממש להתפרץ ולהגיד תודה, ממש מכל הכיוונים, משפחה, חברים, השכנים, הקהילה, העירייה, עיריית מודיעין פה, המועצה הדתית בתוך העירייה, הרבה חסידויות ששלחו לפה, כל מיני שמות של חסידויות שאני שומע, מכל כיוון אפשרי ארגנו פעילויות לילדים, ילדות שבאו ועשו בייביסיטר, ילדות שבאו והפעילו את הילדים של הקהילה. יש לי עשרות דוגמאות וזה לא מספיק. אני חושב שזה אפילו גם לא נחלש, לפחות מה שאני ככה שמעתי מאשתי, והדברים שהיא תרצה, זה גם לא נחלש, וזה כל כך מחמם את הלב, ממש ממש ממש, ותודה רבה שהזכרת את הדבר הזה. ממש מקום להכיר טובה ענקית ענקית לכל האנשים האלה, והם עושים את זה מכל הלב, פשוט עושים את זה מכל הלב, בלי לפרסם ובלי רעש ובלי צלצולים, ממש. כן, אני יודע שאתה הדס תתעצבן עליי, כי היא אמרה לי, לא, את הדברים האלה אנחנו עושים בצינה, לא פרסום. אבל זה, אל תתעצבני עליי, הדס.
אבל זה באמת מגיע מקום כל כך טהור, כל כך מקסים, כל כך, אתה יודע, לא, זה לא העירייה טוב, טוב, אנחנו צריכים לעשות את זה, אז בואו, לא, זה לא, זה לא מחלקת תרבות של העירייה, טוב, זה התפקיד שלה, אז בואו נעשה. אלא זה, גם אתה רואה שזה התעוררות מלמטה, מהאנשים, אתה יודע, שהכי לא בעלי התפקידים. נכון. אני חייב להתפרץ. אני הדרכתי את אשתי בטלפון לפני כמה זמן, איך להגיד לא לאנשים מרוב שפע של עזרה שניסו לתת לה, והיה איזה מקום שזה הפריע לה באיזשהו שלב, שהיא לא רצתה את זה, זה לא עוזר לי, זה הפריע לי הדבר הזה, והיא אמרתי לה, תקשיבי, את חייבת גם לדעת לסרב לעזרה, אבל זה הגיע מהמקום ששטף אדיר, שטף אדיר של רצון לעזור, עד מצב שהשפתיים שלך בלות מלומר די, תפשו אותו. זה מתאים מאוד לעולם חסד ייבנה, אחרי שעברת סוג של חורבן אתה צריך לבנות מחדש הרבה דברים, אז ממש בטבע נוח ומשפחתו עשו חסד שנה שלמה וככה התחיל העולם, ממש מרגיש לי של 4 חודשים של חסד מכל כיוון אפשרי, בכל צורה אפשרית וברמות שממש יכול לבנות עולם מחדש עם הדבר הזה. הרב, אנחנו יודעים שיש הלכה שבכל רגל חייב הבעל לקנות לאשתו מתנה. הרב שמואל. כן, קולי. אנחנו יודעים שמורנו ורבנו, הרב מרדכי אליהו, זכרונו צדיק וקדוש לברכה, שלח מישהו לקנות מתנה, גם שהוא היה בבית חולים, שלח מישהו הלך לקנות... בטיפול נמרץ. שלח מישהו הלך לקנות מתנה לאשתו כי הגיע הרגל, והוא נתן לרבנית צביעה, שתיבדל לחיים ארוכים ובריאים. האם יש הלכה שאומר שצריך לקנות מתנה לאישה שחוזר מהמלחמה, הרב? יש פסוק שאני חושב... יש הגיון פשוט, אני שואל אם יש הלכה דאורייתא. אני לא מכיר, אבל אני רוצה להיות, יש איזה פסוק ש... אמרתי לבוחרים בישיבה, אני חושב שהם, שזה מתאים. יש כתוב שבני ישראל חזרו מחנוכת בית המקדש, של שלמה המלך, והם חזרו, כתוב שבילכו לארוליהם שמחים וטובי לבב. טובי לב, על כל הטובה אשר עשה השם לדוד ולשלמה ולכל ישראל, משהו כזה. אז חכמים אמרו מה זה לכל העולם ולנשים שלהם, שאת כל האור שהיה להם בחנוכת המקדש שם בעיה, את כל האור הזה הם הביאו הביתה, והגמרא אומרת שיצא מזה המון ברכה, המון ברכה. זה בכלל לא פשוט, כי אדם יכול לקחת אור עצום של מעמד של שרת שכינה בירושלים לחזור הביתה להתעלם, לא, פה היה חיבור בין האור של המקדש לבין הבית. ואני חושב שזה גם העבודה שלנו עכשיו, החיבור הזה, הוא חיבור הכרחי. לקחת את האור הזה של המחנה, שזה לא חנוכת המקדש, אבל זה עדיין ארון הברית והשארת שכינה ואחדות, ויש שם הרבה דברים שקשורים כמו חנוכת בית מקדש, ולבוא לעולם שמחים וטובי לבב. יש פירוש, שמחים זה משהו אחד, טובי לבב זה משהו אחר. הרב קוק כותב את זה בספריו. שמחים זה מהכרת הערך, וטובי לבב זה מהשייכות הפנימית. אבל החיבור הזה הוא חיבור הכרחי. חיבור הכרחי לחבר את כל האור אל המציאות. כשאנחנו אומרים שמוצאי יום כיפור, מיד אדם נכנס בבית הסוכה. חבר את כל האור למציאות חייך. אל תמתין, מיד. מיד שאתה יוצא מכיפור, אתה נכנס לחומריות של סוכות, וחיברת את כל האור לחומריות, יצרת ממשק שזה למעשה, ממשק שהוא בונה בית המקדש. מדהים. נו, רב חייא, אתה מוכן להביא את הכל הביתה? אני ממש מערער, ממש חושב, אני אנסה ככה להכניס את מה שהרב
הרב רוצה שמחזק אותנו, באמת. הרב שמואל שליטה, תן לנו הרבה כוחות נפש. ואני, בדיוק כשהרב מדבר, אני חושב איך אני קם מהספר ועושה את זה בפועל. אז כן, זה השיעורי בית שלנו. לקחת את זה לחיים המעשיים ולחשיבה. לא רק מתנה שעולה הרבה כסף, גם בנוסף למשהו הגשמי שמשמח, לכתוב, לכתוב מכתב, לכתוב שיר, לעשות משהו שיקח לך זמן והשקעה מעבר להעביר את הכרטיס אשראי. אנחנו יודעים, כל מי שנסו יותר משתי דקות יודע שזה לא פחות חשוב. אז באמת להכניס את האור הזה גם במקום של ההשקעה והחשיבה, בנוסף לקנייה. זה השיעורי בית שלנו עכשיו. אמן ואמן. שנזכה בעזרת השם. בסופו של דבר זה האישה, זה הכל. זה בית המקדש, זה ארץ ישראל, זה אנחנו מול הקדוש ברוך הוא. האישה זה באמת הדבר הכי גדול בעולם. עם כל המובנים שלו. הרב חייא, כל מי שחזר מעזה לישיבה, הדבר שכולם חוזרים עליו, אמרו לי, הרב, אתה יודע, בעזה, בכל בית שהיינו, תמונה של הר בית השם. למה אנחנו לא שמים בכל בית תמונה של 2 מטר על מטר של הר בית השם? אמרתי, אחד התובנות של עזה מבחינתנו, וכמו דוד שמחרקר בכל עוז לפני ארון ברית השם, עולה לירושלים. אם אנחנו רוצים לנצח אותה מוכנית, אנחנו צריכים להיות מוקדים, מוקדים בעוזמה, בעוצמה, בעוז, צריכים הרבה עוז לעמוד מול, מול העולם, מול הבגץ, מול כל מיני, הרבה עוז לבוא ולומר, זה היעד שלנו, לא התבלבלנו, לא ויתרנו, לא הלכנו אחורה, זה היעד, הרבה תשם. תודה רבה למורנו ורבנו רב שמואל אליהו רבה הראשי של העיר צפת, ותודה רבה לרב חייא בן חמו מבית הרמב״ם מודיעין, קמב"ץ מבצעים וסרן מילואים באוגדת 98. וואו, שידור בהחלט חשוב, מרומם. שנזכה בעזרת השם להפיץ את האור, ושנזכה בעזרת השם לראות בתים ממשיכים להיבנות בעוצמות, מלאים באור, שמחה, שלום בית, אהבה ואחווה ושלום ורעות. תודה רבה למיכאל אנקרמן, תודה רבה לשרית אנקרמן שהייתה איתנו היום. וכאן אבי ברום מסיים אתכם את השידור של אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת יתרו תשפ"ד. לא לפני שנזכיר לכם שביום שישי, כמו כל יום שישי, כאן ברדיו גלי ישראל בין 12 ל-1, תוכנית חיים כהלכה עם מורן ורבנו הרב שמואל אליהו, רבה ראשי של העיר צפת. אני רוצה לסיים עם איחולי מזל טוב לצבי יהודה בורנשטיין, שחוגג שבת בר מצווה ביישוב חריש, בעיר חריש, מזל טוב, לילה טוב.